פרשת השבוע, פרשת תרומה, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. אלו שלושה מידות בנתינה של הצדקה. זהב זה הנותן בריא, ראשי תיבות זהב. כסף כשרואה סכנה פותח. נחושת, נתינת חולה שאמר תנו. אדם לא צריך להגיע למצבים כאלה, ובאמת, גם המראה של הכסף והזהב והנחושת הם מעידים על אותם תנאים שמספר לנו כאן בעל התורים. אלא, אני רוצה להסביר את הרעיון של זהב והכסף והנחושת. הנחושת, כדי שיהיה טוב, שיהיה מבריק, צריך לשפשף אותו כדי שיהיה מבריק. הכסף, אותו דבר. הזהב, גם כשאתה לא משפשף אותו, הוא תמיד מבריק. למה? זה הנותן בריא. אדם שהוא בריא, הוא רוצה לתת, זו הנתינה הכי טובה. ולכן הנתינה של האדם שהוא נותן כשהוא מרגיש טוב והוא בריא, יש בה ברכה. אני מברך את כל עם ישראל שיזכו להיות מהנותנים, תמיד, ותמיד יהיו בריאים, בעזרת השם. שבת שלום וברכה.